וכותרת משנית. כותרת ראשית זאת הכותרת למעלה, מה שמופיע בראש הטקסט, מסביר לנו מה יהיה, איך יהיה. מתחת יש לנו את הכותרת משנה. הכותרת משנה מסבירה עוד יותר ומפרטת לנו, ובוהן זה שכותב את הטקסט. נמען זה שמקבל את הטקסט, זה שאליו מיועד הטקסט. יפה. די, כבר נמאס, רק ללמוד כל היום. אז ביי, המורה, שלום, שבי במקום. רוצה, חפצה, לבלות, ליהנות. שלום, שלום, להתראות. בסצנה